怎会这么有效率？בוא נחבר את המחשב באמת. עכשיו, זה אפשר לנתק. ואת זה אפשר לחבר. מה?
Queremos hacer una prueba ahora también con sonido, a ver si el sonido y la fila. ¿El sonido de cámara? No. No, yo estoy me ocupo con otra cosa. ¿Ves ahora el file atrás mío? Ahora estamos en 22 acá, ¿te das cuenta? אני יודע, רק עכשיו, רק לשנייה. Okay.
Sí. Bueno, sí, no sé, porque en realidad tenemos un módem central y otros módems enganchados a aquellos, entonces como que el setup fue más complicado. Bueno, Daniel, seguimos trabajando y te espero en un rato. ¿Ok? Bueno, seguimos. אני חושב שיש לנו אוקס מספיק רבות. אוקס צריכים, כן, קבל אוקס, קבל אוזניה, 3.5, שיגיע משם לפה. בגלל זה אמרתי לך היום, לפני שאנחנו שולחים את זה. חשבתי שהתכוונת לך. לא, אני אמרתי, בוא נגמור את כל הסטאפ, כי מה אם הוא הולך להחליף וצריך להביא עוד משהו, אז צריך להביא עוד משהו. זה בדיוק מה ש... מה שהתכוונתי, שאם הוא כבר עולה, שילך ויביא את כל מה שאנחנו צריכים. מה אתה רוצה להבין? אני עדיין מבין, לא? אני בעלי הלכות לשם. אבל לא, לדעתי הם צריכים כבר להכין אותם, לא אין להם כאלה. כן, השאלה איך אנחנו גם, אני צריך גם להיות בטוח שאנחנו מסתדרים עם המצלמה. המצלמה. לא נכבה לנו, זה לא עושה לה כשזה יכול לעשות את 48 שעות ובלי, כאילו אתה יודע, זה גם כדאי
לבדוק את זה מראש, אם אנחנו צריכים להשיג מצלמה אחרת. פוקוס WB זה white balance מה זה pre-reg? מה זה דיספלי סקונד, 5 סקונד? הוא מבסוט מהאיכות. אנשים צריכים לשמוע, אם מישהו יושב פה. אז הם ישמעו בלייב, או ש... כי מבחינת איך שהוא קולט, טוב. לא, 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 זה לא טוב, הסאונד הוא מאוד חשוב פה, נועם, לא, אין, חייב להיות מיקרופונים מחוברים ישר ל... מה שאתה יכול לעשות זה להוריד, בגלל זה גם אמרתי, לא להדביק פה שום דבר, אפשר להוריד מיקסר לכאן קטן, לחבר לפה ופה לחבר לכאן, ואז... אתה מבין? כאילו זה גם אופציה. להוריד מיקסר, כאילו ישיבות מהמרפולים וזה, כן? יש לו זמן, זה הכי טוב.
מסירים את ה... את הצד. אני לא יכול לסגור אותו, כי יש לי את החיבור של הזה, של ה-HDMI. מאיפה אני ארציא עכשיו מצלמה אחרת? כי זה... הולך. הולך. אני רוצה להבין אם אני מוריד לו פה מיקסר. טוב, זה לא משנה, אנחנו לא צריכים... אז אני צריך לתת פה מיקסר, לא יודע, אבל זהו, טוב, אז אני נוסע שם.
מציע שנביא עוד אחד. עם שתי תאר, אתה יודע, זה 300 שקל. עכשיו, מה שהוא אמר לי, דניאל, שזה מאוד חשוב כדי לשמור על האיכות, שלא יעבור יום ראשון פה, כולם יתחברו לאינטרנט, יום שני, אתה יודע, וזה. אז כדי להוריד, הוא אמר שיש מצב להיכנס למודם, ו-prioritize, להגיד שלקליינט הזה, לפורט הזה, יש לו זכות קדימה על אחרים, אז אולי נעשה את זה. זה חוץ מזה, נגיד לאנשים, לא... כן. או אם הם רוצים להתחבר, שיתחברו ל-CCA, לא מרכז. כן, אנחנו ב-CCA. אז להתחברו ל... לא, אבל הכל יוצא מה-CCA, זה בדיוק העניין. ה-CCA יש לנו קו אחד, גם המרכז יוצא מה-CCA. אז כן, אז שפשוט להתחברו ל... צריך. זה של המחשב שלך, הוא מחר תראה, אבל המחשב גם נכבה. המחשב לא, אני שמתי אותו, לא, הוא לא היה מחובר לחשמל, בגלל זה הוא נכבה. אני עשיתי לו שאין לו סליפ ואין לו זה, והוא אמור לרוץ כאילו חלק. אז היום בבוקר למה הוא לא רץ? כי הוא לא היה מחובר לחשמל. עכשיו הוא כן מחובר לחשמל? אני רוצה מחר שנבדוק את השני, נעשה אותו בסדיה, זה גם בכלל. צריך לעשות איזה טראבל שוטינג, לראות מה יכול להשתבש. כן, ולעבור. ואיך אנחנו זה. אז תסתכל על ב-KSP, מה
אם אתה כבר תהיה ב... בקסקי. אם אתה כבר תהיה בסנטר. אז אתה יודע מה, אני אעבור דרך פה בבוקר. הפתרון שזה יהיה קצת יותר יציב.
אתה יודע מה עוד צריך? איזה חתיכת גפה, יש פה איזה את הפלש הזה. נעשה קצת קלר, קצת פלר כזה. כן, לא נעים לשבת שם ו... יש דרך לחבות את זה. כן. אל תיגע לי בסטינג. אל תיגע בסטינג. אתה זוכר מה עשית? לא, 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 אל תיגע, אל תיגע. באמת אני אמר לך, בוא נעשה... נחווה את זה.